אז מה קורה חברים? כאן לויתר בעוד סרטון חדש ומטורף, והיום אנחנו בהצצה לעדכון. העדכון יצא בצ'יטים מאוחר, אני מצטער, אבל ככה זה יצא. אנחנו עכשיו משחקים עם לילי. במקרה יצא לנו פה קורדיליוס, אנחנו לא הזמנו מישהו ואמרנו לא עושים קורדיליוס, אתם תראו. בואו ננסה פה להרוג את מורטיס. אין פה, הנה מורטיס. אנחנו פשוט הפסדנו. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לשחק. טוב, עכשיו אנחנו נעשה איתה כדור ברולר, בעצם ברול בול. אז יאללה. אנחנו התחלנו את המשחק. אנחנו לילי עם שתי דרקו. מה זה הסקין הזה? זה היה נראה פשוט כמו סקין לבן. אחי, זה מטורף. אם מישהו כאילו בא להתקיף אתכם ואתם כאילו רוצים להיות לבד עם 0 HP, זה ככה. זה פשוט כזה. אוי, הוא ראה אותי, הכל ראה אותי, אבל אני הולך להרוג אותו, הרגתי אותו. וואי, ברמה מקסימלית המכה, הסופר שלה עושה 3,000 חיים. אחי, זה מטורף. וואי, זה היה ג'יטוץ'. אומייגד, יש. אומייגד, אני פשוט הרגתי את שלושתם כמעט. אוי ואבוי. כמעט. עוד 2 מכות, הוא היה מת. הבעיה פה שהמכה שלה ממש ניתנת לאט. היא ניתנת ממש לאט. כמעט הרגתי אותו. הנה, כל הזמן אני אומר כמעט. כי התאייה שלה פשוט איטית בטירוף. מה אתם כועסים עליי? התאייה שלה פשוט איטית בטירוף. מה אתם כועסים עליי? אומייגאד. בואו נשחק ג'ם גרב, ואחרי זה נעבור לסקינים החדשים. ואחרי זה נעבור לדרייקו, ואז הסקינים החדשים. אוקיי. אנחנו פה בג'ם גרב, התחלנו את המשחק. אחי, זה מוטציה. יש כאן מוטציות? אני חושב שכן. אבל איפה הביצים? נלס ברול, איפה הביצים? צ'יטים, איפה הביצים? עדיין לא יצא עונה 26 בצ'יטים. אני בא לשם. אני הולך אליו, אני יודע איפה הוא, והנה. אני סתם ניחשתי איפה הוא, אני לא באמת ידעתי איפה. אחי, המכה שלה עושה 3,000 חיים, אבל פשוט מקרבים אותי. אני הורג את הברוק. אני הורג עכשיו את הברוק. יש. ברחתי איתה. לא. יש. איזה כיף. אחי. אוקיי. עכשיו הם לוקחים את כל 10. עכשיו הם
לוקחים פשוט את כל 10 והפסדנו כרגיל, כי אנחנו גרועים. אני אומר לכם את האמת, המוד בשבילה זה תופסים יהלומים. אני פשוט גרוע בתופסים יהלומים. אני גרוע רצח. פשוט גרוע. אוקיי, אנחנו עוברים לדרייקו המטורף שלנו. בואו ניקח לו עכשיו את הגאדג'טים האלה, אחרי זה גאדג'טים אחרים. יאללה. יאללה, בואו נתחיל. ואז אנחנו עוברים לסקינים החדשים. אנחנו הולכים לקבל אותם מכוכבים אגדיים. לא, אנחנו הולכים להוציא את הדמויות. וואי. כל המשחקים פה פשוט מטורפים. שאני יורד לממש קצת חיים, אני אפעיל את הגאדג'ט. וואו. וואי וואי. אוי גאד, זה מטורף. להרוג מישהו. להפוך לדרקון מביא לו 2750 בריאות. וואי, זה מטורף. וההייפרצ'ארט של ניטה, וההייפרצ'ארט של קרו. אחי, כל הדברים פה מטורפים. עבדתי את 3 גאדג'טים האלה סתם. אבל אנחנו... דרייקו עמוד בשבילו זה העמוד הזה. כאילו הוא מטורף. כמה קילים עשיתי פה, אני לא יודע. תראו כמה קילים עשיתי פה. כמה? 5. 5 קילים. אוקיי, זה לא המון 5 קילים, אבל זה סבבה בשבילי. אנחנו מצטרפים לזה. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לקנות את הסקינים החדשים ונחזור אליכם. טוב, יש לו 2 סקינים חדשים, ניטה מקה גודזילה וניטה רוי שן. זאת מזכירה לי קצת את זאת, פשוט בצבע שחור, שזה ממש יפה לדעתי, ממש יפה. אנחנו הולכים לקנות את שתיהם, נשחק עם הראשון של מקה גודזילה, הצטיידות מיידית, ומקה גודזילה, ניטה מקה גודזילה, והנה הסקינים, כל הדברים. אז זאת עכשיו ניטה מקה גודזילה. אחרי זה אנחנו הולכים לשחק עם ניטה רוי שן, ויאללה, בואו נתחיל. אנחנו פה במשחק, הנה אנחנו הורגים את... כמעט הרגנו את דרייקו. אבל שמעו, סקין הזה מטורף. הוא נראה פשוט... כאילו שמישהו נראה פשוט כאילו אני חייב לקנות אותו. הוא מטורף. אבל בעצמו הוא לא מטורף. וואו. זה הסקין הראשון החדש, והוא של ברולר נדיר, וזה סקין אגדי. ועוד 2 סקינים. אפשר לקנות אותה ב-149 ג'מס, תניטה רוי שן, לא חייב שיצאו אותה מכוכבים מדורגים, אבל אם אתם רוצים חינם, אז כדאי לכם להשיג כוכבים מדורגים. כפי שאני אמרתי לך, כפי שעשיתי סרטון על זה, הגעתי ביום שישי למדהים אחד,
והפסדנו. אנחנו הולכים לראות אותה. הנה חלק מהסקינים חדשים, בעצם כולם סקינים חדשים. ויורה ממש מטורף. עוד שנייה אנחנו עוברים לסקין של ברוק, שזה לפי רמת נדירות, אז ברוק זה אחרי ניטה, כי זה סקין הכי חדש. יש לו 3 סקינים חדשים. כמה יש לברוק היום בעדכון? כמה סקינים יש לברוק בעדכון הזה? נראה לי ברוק עכשיו עשיר. וואי, יש לו 10,000 חיים. וואי, אנחנו הולכים לנצח. יש לנו 8 יהלומים ולהם 0. לא, פתחתי את הפה מוקדם מדי, אז לא פותחים פה. בואו פשוט נהרוג אותם. הנה בבליאנטה. מרגיש לי שעם יהלומים הם יותר חזקים. גם לכם זה מרגיש? בספירה לאחור אתם הולכים כזה להרוג אותם, כאילו בספירה לאחור שלהם, והם פשוט חזקים, הם הורגים אותך בשתי מכות. טוב, מה יקרה אם אני אמות? יאבד להם יהלום אחד? זה דוב מטורף. וניצחנו. טוב, אנחנו עוברים לעוד סקין חדש. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לקנות את הסקין של ברוק. לקנות לו, שיהיה לו את כל הגלטים. לקנות לו את כל הסקינים האלה. בין כל הסקינים אני הכי אהבתי את זה. כאילו, של ההאקרים אני הכי אהבתי, של הסייבר ברול. אני הכי אהבתי את זה. וואו. מקבלים איתו סיכה, שזה נחמד. אבל אנחנו צריכים לקנות לו את כל הסופר ריינג'ר ברוק, אז נתראה תכף. מהסופר ריינג'ר אני הכי אהבתי את הצהוב, תראו איזה מטורף. פשוט זהב. והסגול. וואי, אתם, כמה סקינים. יש לנו את ברוק ההאקר, ברוק האדום סופר ריינג'ר, ברוק הכחול סופר ריינג'ר, ברוק הצהוב סופר ריינג'ר, ורוד, שחור. יש לנו את ברוק ההאקר RGB וברוק ההאקר זהב. אנחנו הולכים לשדרג אותו לרמה 11 ונתראה. טוב, ברוק האקר זהב. בואו נתחיל במשחקון שלנו. למה זה מתחיל כל כך מהר? שזה מתחיל תוך שנייה אחת ולא תוך 5 שניות? לא יודע. אבל בכל מקרה יש פה דרייקו ודרייקו. כמעט הרגנו את דרייקו. תמיד אנחנו כמעט הורגים את דרייקו, אבל דרייקו הורג אותנו, שמה שאומר אנחנו לא הורגים את דרייקו, ושאומר שדרייקו הורג אותנו, אבל אומייגאד. אם אתם יוצאים נגד דרייקו, פשוט תחכו עד שכולם יבואו לעזור לכם, ובום בום בום. כמעט וירקנו אותו. פרקו. יש פה את ליליטוט, ויש פה פנג. Let's do. כל הברוקים של הסייבר יורים אותו דבר. תכתבו לי בתגובה. זה המשחק האחרון שלנו. מחר בערב אני הולך לעשות הצצה לעדכון. חלק 2
בעצם להראות לכם עוד סקינים חדשים. מצטער שהברולטוק יצא מאוחר, אבל לפחות הסקינים החדשים עדיין לא יצאו לברול סטארס, אז יש מה להראות. ניצחנו. דרך אגב, לסיום הסרטון, תגיבו לי איזה סקין מהסקינים החדשים של ברוק סופר ריינג'ר אהבתם. ויאללה ביי.